פה אנשים עשירים? מה קורה, אחי? אם אני אהיה עשיר, קודם כל אני... יש לי חלום שבדירה שלי אני אתקין כספומט. באמת, בבית ש... אתם יודעים איזה כיף זה כספומט בבית? תחשוב, הוא חבר בא אליכם הביתה, הוא חייב לך כסף, הוא לא יכול לחרטט אותך, נכון? הוא לא יכול להגיד לך, וואי, אחי, שכחתי את המזומן. תוציא בכספומט. איפה? פה במטבח, ליד המכונת סיגריות. תוציא, תוציא. נכון, לפעמים אתה הולך לכספומט, אתה כולך בפרנויה, נכון? אתה כל כך בסרטים שגם אחרי שאתה מוציא את הכסף מהכספומט, אף אחד לא עוזב את הכספומט, עד שהמסך של הכספומט מתאפס לברוכים הבאים של זה שאחריך, נכון? אתה כל כך בסרטים, כאילו אתה מפחד שאם תלך מוקדם, הכספומט ישאל אותו, כמה תרצה לגבות מחשבונו של האיש שהלך לפני שהתאפסתי? הכי מבאס אבל שאתה בא להוציא כסף, והכספומט רושם לך, אין באפשרותך להוציא כסף מהחשבון. איך אתה עד לחוץ? מה, אין לי כסף? ירדו לי צ'קים? אז מה אתה עושה? אתה לא מוותר, אתה הולך לכספומט אחר. נכון, אתה אומר, אולי הוא יותר נחמד, אולי הוא לא יודע שאין לי כסף בבנק, נזרום עליו. מה אתם מעדיפים בכיס, שטרות או מטבעות? שטרות, נכון, זה כיף, זה דק, זה קל. לפעמים אתה תקוע עם ים שקלים וכסף קטן, מכירים? אם יש לך ג'ינס, הסבבה, אתה שם את זה פה בכיס, זה תופס טוב. אם יש לך מכנסי דגמח עם כיסים פה, פה זה כבר מסוכן, נכון? אתה שם את הכסף, אתה לא יכול לרוץ לאוטובוס, אתה רץ לאוטובוס כמו דביל, נכון? אם יש לך כיפה, זה עוד יותר בעיה, נכון? לא מזמן הלכתי לשוק, אני רואה איזה חולצה מגניבה, שאלתי את המוכר כמה היא עולה, הוא אמר לי 50 שקלים. עכשיו, דבר ראשון, מה שאתה עושה, אתה שואל עוד פעם כמה היא עולה, רק במופתעות. כמה? זה טוב לדמות שלה. אז הוא אומר לי 50 שקלים. אמרתי לו, יקר, ואז הוא דפק לי משפט כזה, זה לא יקר, זה חינם אין כסף. מכירים את ה... מי אומר כסף? למה דווקא במשפט הזה אומרים כסף? זה כמו הגיעו מים עד נפש. בורא פרי הגפן, מי מדבר ככה? צריך לשלוח אנשים כאלה להשפוז בהדסה עין כרם. מי מדבר ככה? חינם אין כסף. מה, אני בא למלצרית, אני אומר לה, תעשי לי הפוך חזק אין כסף, בבקשה. אתה בא לחבר שלך, אתה אומר לו, השארת לי את האוטו נעול אין דלק. איך אתה רוצה שאני אשאר? זה מוגזם אין כשר כבר. בקיצור, אמרתי לו, אז כמה זה? אומר לי 50. ואז אתה עובר לטקטיקה השנייה, טקטיקת ההתמסכנות. 50, יש לי רק 30. יש לי רק 30. ואז אתה הולך, אבל בלב אתה כזה, בבקשה שהוא יקרא לי, דווקא אהבתי את החולצה הזאת, נכון? לפעמים הוא אומר לך, יאללה, תביא 30. מכירים את הפדיחות, אתה פותח את הארנק, יש לך רק שטר של 50? איזה לא נעים. אתה אומר לו, אני חייב גם לחניון, אתה מספר לו סיפורים, לאן הולך שער הכסף. וכולך מבסוט שקנית חולצה ב-30 במקום ב-50. דבר ראשון, מה שאתה עושה, אתה הולך לחבר'ה להשוויץ, נכון? אתה בא לחבר שלך, אחי, כמה החולצה? לפעמים הוא מבאס אותך, 15 שקל? אתה מגן עליה, למה היא דווקא סבבה? אתה הולך איתה מבואס, בוא נלך לחפש אנשים שמעריכים אותנו. ככה זה בשוק. בשוק ככל שאתה קונה יותר בזול, ככה אתה יוצא יותר גבר. בניקוד לנגיד טבעת נישואים שאתה נותן לחברה שלך, שם ככל שהיא יותר יקרה, ככה אתה יותר תותח. נכון? אתה בא לחברים שלך, כמה עלתה? 10,000. רצה לעשות לי ב-8, אמרתי, ממש מצא פרייר. שקל או פחות, אני אמרתי לו. ואת הטבעת הזאת, מרוב שהיא יקרה, אתה לא יכול סתם לתת לחברה שלך, יש כל מיני שיטות. אני נגיד חבר שלי, וזו שיטה שחלק עושים, הוא עפה את הטבעת בתוך עוגה. חברה שלו אכלה את העוגה, מצאה את הטבעת, בלגן עם צחוק עם התרגשות. אבל נכון זה עובד רק בלהציע ניסויים? אתה לא יכול לסגור עסקאות אחרות ככה. אתה לא יכול לאכול עם חבר שלך, פתאום הוא כזה... החמישה שקלים שאני חייב לך. איזה גר. תודה רבה, חבר'ה, רק בריאות. כפרה על הכסף. אורי. תשמע, אתה יודע, יש באמת אנשים שיש להם הרבה כסף. אבא שלי לא במצב הזה, אבל הוא עושה דאווינים. יום אחד אני אומר לו, לא מזמן, רציתי לדעת, אני אומר לו, אבא, מה המצב שלך בבא? הוא אומר, אני, יש לי כסף מפה עד הודעה חדשה. פתאום שמעתי, דינג דינג, התקבלה הודעה חדשה. תמיד, כולם תמיד כזה יורדים על העשירים, וזה לא יפה, כאילו, כי תמיד אומרים עליהם שהם מפונקים. ודווקא בתקופה של המיתון ראיתי איזה ילדה עשירה ככה מסביון, אמרה לאבא שלה, אבא, אני רוצה כסף לאוטובוס. הוא אומר לה, אין בעיה, מה, מכמה צריכה? היא אומרת לו, 200,000 שקל, כמה עולה אוטובוס?
יש את החוברת הזאת, 100 אנשים הכי עשירים, כל שנה זה מתפרסם, נכון? נכון, תמיד. כן, עכשיו בעמוד הראשון אתה רואה את שרי אריסון, נוחי דנקנר וזה. תמיד בעמוד האחרון יש איזה אחד עם איזה 60 מיליון, אתה אומר, איזה מסכן, אה? אגב... אתה פותח את הדלת לבד. החשבון הראשון בחיים שלך זה לא חשבון בבנק, זה הכסף מהבר מצווה. נכון. עכשיו, כסף של בר מצווה, איכשהו יש לך שאריות מהבר מצווה שנים אחרי, נכון? אתה כבר נשוי עם אשתך, היא אומרת לך, איך נקנה את הדירה? אל תדאגי, מאמי, אני אמכור את שתי המכוניות, יש לי עוד 1,300 מהבר מצווה. יש לי דמי כיס מכיתה ט', לא נגעתי בהם. אותי הכי מעצבן הכספומטים, יש את הכספומטים שיש בפיצוציות ובסופרים, הקטנים האלה, הם מכים לך עמלה 7.5 שקלים. ואז אתה אומר לו, הוא אומר לך פתאום, אתה מעוניין בעוד פעולה? בטח, תעשה לי מסאז'ה, זבל, 7.5 שקל, תעשה משהו. אתה בא למכונה של פחיות, יש לך 7 שקלים בול. אתה מכניס שקל אחד, לא נכנס. מכירים את זה שהוא כאילו... נופל. כאילו הוא לא עבר את הסלקציה, כאילו זה מועדון, נכון? כאילו שאר השקלים מבפנים עושים טלפונים, הוא איתנו, הוא איתנו, הוא איתנו.